כן. תמיד אפשר חלקים בזה. אתה רוצה להראות כמה שזה? כמה מהר לוקח לעשות את זה? עוד מעט חנוכה באמת. אתם רואים רבותיי, זה לא דבר מסובך בידיים. לכן אפשר להרכיב זאת פשוט וקל. זו חנוכיה כשרה למהדרין. כפי שאתם רואים, במחיר מבצע עכשיו לחגים תוכלו לקבל אותה תמורת 1,000 שקלים בלבד. תראו איזה יופי. הכל נירוסטה. לא מתחלן, אין חלודה. כפי שהמומחים שלנו עכשיו מדגימים לכם איך להרכיב אותה. אז בבקשה, תסתכלו. לא לפספס, מבצע. כן, חנוכיה made in יעדים RR. אוי אוי אוי, איזה יופי. רגע, חנוכיה. צ'יק צ'אק. פחיות רדבול. נעשה פה פחיות רדבול בדיוק. איזה יופי, איזה יופי.